לא זו בלבד, אני גם נאלץ גם כנראה ללכת עם הארגון לבית המשפט, כשהייתי צריך לזכור עורך דין מטעמי ועל חשבוני, על מנת לקבל מסמכים ומידע בסיסי, כפי שמסמיך אותי לקבל חוק העמותות החדש, שמגביר את כושרם של חברי ועדת הביקורת. אני חבר ועדת הביקורת כבר כמעט שנתיים, אני יכול לומר שלא, אני לא זוכר. הגעתי לכל ישיבות הוועדה, זה דבר שאפשר כמובן לבדוק. אני לא זוכר שום דיון מעמיק, יסודי, שבו ניתנה גם לחברי הוועדה, שהחוק גם מתייחס אליהם בצורה פרטנית, לא כל המליאה לוועדה, אלא כל אחד הוא סוברני בפני עצמו, לא ניתנה לי הזדמנות ומידע על מנת שאני אוכל לגבש דעה, לבדוק, לשאול. המצב שנוצר הוא בלתי נסבל. בלתי נסבל, ובשורה התחתונה זה אני פשוט נאלצתי לעשות את מה שעשיתי מזמני ועל חשבוני, נעזרתי באנשים על מנת, אנשי מקצוע, על מנת לחבר את הדוחות האלה. אני חייב לומר שזה דבר שהוא לא נעים לי, הוא לא נעים לי שבארגון שבו אני חבר ושקיבלתי את הסמכות ושנבחרתי על ידי אלפי אנשים להיות נציגם כשומר סף בארגון, אני יכול להגיד היום בבירור שבארגון נכי צה"ל אין שומר סף, אין שומר סף, לא בוועדת הביקורת שלא מקיימת דיון מסודר.